אני רוצה לקרוא לרמון אגמון, שידבר על איך לשנות את העולם עם טלפון סלולרי בזמן שנמצאים בחדר לידה. בסדר? טוב. לפני שאני אתחיל, אני רוצה קצת, בשביל הסקרנות האישית שלי, כשמדובר על אקטיביזם, לדעת באיזה מערכות הפעלה אתם משתמשים בהן. במובן שכולם בלינוקס, אבל... CPN. OSX. FreeBSD, אבל נדע לדעת מי, יש פה משתמשי אובונטו? ודביאן? סוזה? ניקובה. אוקיי. FreeBSD, יש מישהו? לא עובדת. עושים. כן, תודה. זהו, תגיד לי שיגיד לי מה לא קלתי. בגורה, סלש רדן, סנטוס. ארץ. אוקיי. טוב, אם מישהו ריבה. סלאקוור. מה שאני אנסה להפיק מהפרקסטי זה... אלף אס. פחות או יותר לנסות לעורר באנשים... זה לא נחשב. כלים ואת היכולות ללכת ולשנות דברים בסביבה שלהם. כי סך הכל אנחנו קהילה, וכולם רואים שמי שהגיע לפה סביר להניח שהוא סוג מסוים של אקטיביסט, אחרת הוא לא היה מטריח את עצמו ביום שישי להגיע לפה. אני משער שחלק נכבד יותר מגיבים בפורומים ועוזרים לאנשים, והם מגיבים בוויינט כמה... חלונות זה דבר רע וכו' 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 וסך הכל אני לא חושב, יש לזה השפעה, ברור, אבל אני חושב שאפשר להשיג יותר בלי לשנות יותר מדי את מה שעושים. זאת אומרת, להמשיך לעשות פחות או יותר את אותו דבר, אבל להגיע לתוצאות יותר מרשימות. והדרך שאני אנסה להמחיש את זה, זה פשוט כיצד אני עשיתי את זה, ומה קיבל, אילו תובנות קיבלתי תוך כדי התהליך. כי כשהתחלתי את התהליך באמת לא היה לי של סנס של מושג לאן אני אגיע ומה היו התוצאות. ואני אתחיל מהסוף, אני אתחיל באמת מה יש לנו כיום. אז יש ככה, יש מסמכים שעומדים לרשות הציבור, שום רישיון, סתם ככה, שמפרטים למעשה את היתרונות של תוכנה חופשית עבור מדינת ישראל, תוכנות מומלצות לשימוש במסגרת גופים שונים. והדבר החשוב במסמכים האלה, שהמסמכים האלה נכתבו עבור מר איציק כהן, שהוא סגן החשב הכללי. המשמעות של זה, שכשאתם מגיעים לראש עירייה, אתם אומרים לו, אדוני, המסמך הזה הוכן עבור מר איציק כהן, יש לזה משמעות מסוימת. כי לאיציק כהן יש כוח, לפחות היה כוח עד שהוא עזב את העבודה שלו לא מזמן, ויש משמעות לכך שהדברים נעשו עבור מדינת ישראל. זה לא דברים שנעשו בעבר. בנוסף לזה, העברנו חומרים למשרד האוצר. העברנו די הרבה חומרים למשרד האוצר שמעבירים להם את היתרונות של שימוש בקוד פתוח, ואני מקווה שתוך זמן מה אנחנו נוכל לראות אם באמת הייתה לדברים האלה תוצאה. ועוד שבוע אני נפגש עם אלי ישי במטרה להציג לו את היתרונות של בלומים בקוד הפתוח. ובנוסף לזה יש לנו נייר עמדה שהופק על ידי עוז נחום, שמגדיר את היתרונות של הקוד הפתוח בצורה אקדמית. שזה לא היה לנו, כי אני לא איש אקדמיה, מה שכתבתי היה את הדברים שלמעשה סיכומים ממה שקראתי באתרים הישראלים. אני אתחיל בהגדרה, מוויקיפדיה כמובן. אקטיביזם הוא תורה, דרך חיים הגורסת, כי צריך להביא שינוי על ידי נקיטת פעולה ישירה. אקטיביזם יכול להתבטא על ידי פעולות יומיומיות, המבטאות אמונה מסוימת, או על ידי פעולות רדיקליות בודדות. עכשיו, מי שכתב את ההגדרה הזאת הוא בעצמו סביר להניח אדם לא מתון מדי, והוא מדבר על מה שנקרא פעולה ישירה, או באנגלית direct action, שזה סביב המשפחה של להיכנס למעבדה לניסוי בעלי חיים ולשחרר את כל בעלי החיים. שאלה פעולות שהן בלתי חוקיות, והמטרה שלי הייתה להגיע להישגים בצורה אחרת. כי אני מאמין שכשאנחנו עושים דברים בצורה בלתי חוקית, אפשר אומנם להגיע לאיזשהם
הד תקשורתי, אבל קשה להזיז באמת דברים, כי הדברים זוזים על ידי השלטון. מה שכן עולה מההגדרה הזו, ואני מאוד אסכים איתה, זה שאקטיביזם מחייב כוונה, אמונה ולדעתי גם פנטזיה. זאת אומרת, אם אתם חיים במציאות סביבכם ואין לכם שום פנטזיה לשנות אותה, אז קשה להתקדם. חייבים קודם כל לעשות משהו כדי שנובע מתוך איזושהי פנטזיה. עכשיו, אני התחלתי בדרך די בסיסית, אני התקנתי אובונטו. ואחרי זה הלכתי לאמא שלי והתקנתי לה אובונטו, ואחרי זה הלכתי לאחי והתקנתי לה אובונטו, ולאחותי, חלקם אפילו משתמשים בזה, ולחברים, ומתישהו נגמר לי למי להתקין אובונטו. אבל למדתי משהו, למדתי מה אנשים רוצים כשהם עובדים ומה הם רוצים מתמיכה. תוך כדי זה גם מצאתי דרך פשוטה לתת תמיכה לאנשים מהרחוק גם מאחורי פיירוול, ואז ויסטה יצא. וויסטה יצא ומערכת יחסי הציבור של מייקרוסופט התחילה לפמפם והזמינו כל מיני עיתונאים ונתנו להם ויסטה וכולם הבטוחים שויסטה יש להם ממשך מאוד יפה. אבל כל מי שמשתמש בלינוקס יודע שהממשק שלו היה יותר יפה, יותר משוכלל, ולא מדברים על זה. אז כל פעם שקראתי כתבה על ויסטה התעצבנתי, וכתבתי לה... ויסטה זה המסך כמו ברי? לא, זה הרבה פחות מוצלח. זה ממש משהו פרימיטיבי. וכתבתי להם, חבר'ה, תשמעו, אתם כותבים על מערכת הפעלה ואתם מתפעלים ממנה, אבל אתיקה עיתונאית חייבת גם להתייחס גם לחלופות האחרות בשוק. אתה לא משתלם להם. תתפלא, לא צריך לשלם להם כדי להשיג משהו. עובדה, עודד ירון, נמצא פה? לא נמצא, שיקר. עודד ירון החליט כן לענות לבקשה שלי ונתן לי להתעלל במחשב שלו והתקנתי לו אובונטו, והוא מאוד התפלא מזה, ולמדתי מה צריך לעשות כדי להתקין אובונטו, שלחתי אותו להחליף את המודם ADSL שלו, ה-USB למודם נורמלי. למה איזה מודם היה? וידידי שיש לו כרטיס מסך של אינווידיה, כי לא הצלחתי מיות שם, ולא היה לי כוח להתחרבש יותר מדי, ולכך יש תקלות. והוא התקין, ובסוף יש כתבה בקפטן אינטרנט, לינוקס יפה יותר מדי. הוויסטה הזאת הייתה המטרה, הצלחנו להשיג משהו. טוב, שחר שמש כותב ב-NRG, ודורון אופק כותב ב-Ynet, בדנה יש את רן יניב הרנשטיין שעושה עבודת קודש, ואפשר להגיד שהביצה הקטנה הישראלית של אמצעי התקשורת די סגורה, והסתכלתי ימין השמאלה, אמרתי, טוב, צריך לראות למי עוד אפשר להתקין, ואני נוסע ברוקדור, ואני שומע שמישהי בשם גילה זילקה, שלא ידעתי עליה דבר חוץ מזה שהיא לא קוראת משפחה של זילקה, החשב הכללי, קיבלה מנוי לאיזושהי ועדה שלא היה לי מושג מהי, הוועדה לטכנולוגיית המידע. ועדה הלאומית לטכנולוגיית המידע, אמרתי, וואלה, מגניב, בוא נתקין לה אובונטו. כתבתי להם, תשמעי, אנחנו עוסקים בנושא של צמצום פער דיגיטלי, זה סרט שהפקתי על בית הספר הדמוקרטי בהוד השרון. אפשר, יפן מתכוונת לעשות פרויקט TSP בקנה מידה גדול, עם קישור למגזין, אנחנו יכולים לצמצם את הפער הדיגיטלי באמצעות תוכנה חופשית, את רוצה לשמוע עוד? אחרי היום היא התקשרה אליי, אמרה לי כן. דרך אגב, קורא למשרד האוצר, אנחנו עושים איזושהי ועדה, ווואלה, ועדה, משרד האוצר, סבתא שלי גרה בירושלים, אמרתי נסע לירושלים, אני אלך לוועדה, אני מבקר את סבתא שלי, אני אלך. אז לפני חצי שנה בערך מצאתי את עצמי חבר בוועדה הלאומית לטכנולוגיית המידע, וזאת היא ועדה שמסתבר שהוקמה על ידי ראש הממשלה, מעל אהוד אולמרט. לא, בסוף לא. לא אולמרט. לא אולמרט גם לא. אבל יכול להיות שלך. האחים היה לא MRTG במלחמה. זה עכשיו... הוועדה הזאת מנוהלת ומבוצעת על ידי משרד האוצר. עכשיו, אם יצא לכם קצת להתעניין איך בנוי התקציב המדינה, 98% ממנו למעשה קבוע מראש, הוא הוצאות שוטפות. והשרים, שאנחנו כל כך תופסים מהם ואמורים להשפיע על החיים שלנו, סך הכל יכולים לנהל משהו כמו 2% מהתקציב של המשרד שלהם. מי שמנהל את כל השאר זה משרד האוצר. אז אם רוצים לשנות דברים, משרד האוצר הוא כנראה המקום הטוב להתחיל לעשות את זה. קצת על איציק כהן. איציק כהן הוא בן אדם שלא שומעים עליו הרבה, אבל
יש לו המון כוח ביד, הוא מנהל למעשה את כל תקציב ה-IT של משרדי הממשלה, ומשהו קטן, סגנון של 800 מיליון שקל בשנה. עכשיו, אם משווים לתקציב של אובונטו, אז מבינים שאם הציפו על היה רוצה, הייתה לנו אובונטו ישראלית. וכשאני קלטתי את זה, אמרתי, וואלה, מגניב, בוא ננסה לשכנע אותו להקים משהו בסגנון הזה. אבל זאת הייתה עוד דרך ארוכה. איציק כהן הוריד מהמחיר של הסכם השימוש במוצרי מייקרוסופט. עשה את זה באמצעות ה-Open Office. ולמעשה Open Office מפותחת מהכסף של איציק כהן באמצעות בועז דולב, החליטו להזרים. אז כולנו משתמשים באחד הדברים הקטנים של איציק כהן להתחשק לעשות. ונשמע לי מגניב שלגרום לו להתחשק לעשות עוד כל מיני דברים, ואני לא ידעתי שום דבר, והגעתי לוועדה, וקצת איחרתי, ואני נכנס, ויושבים כמה אנשים בתוך חדר, ואומרים לי, אתה אמון אלמון? כן, וואלה, עשית סרט מגניב. אני עשיתי את הסרט, כי שי שריד התקשר אליי דרך אורנה אגמון, שהיא בדודה שלי, וביקש עזרה בלהתקין במעבדת LTSB. אמרתי, וואלה, בואו נראה, LTSB עובד בשטח, וגם צריך להיות דבר נורא נחמד, כי אני עובד עם שניים, שלושה מחשבים, אבל 10 מחשבים שמריצים לינוקס ביחד עבור ילדים. 15, סליחה. זה דבר נפלא, בואו נראה איך זה עובד בפועל. שי שריד הגיע אליי עם 10, 12, 13 גרוטאות של פנטיום אחד, חשבתי על זה כמה שעות, הוצאתי, הכנסתי, בסוף הם עבדו. גם זה מגניב להפליא עליו, ללך לראות מעבדת LTSB, זאתי חוויה מתקנת. נכנסים לתוך מעבדה, קודם כל ילדים נהנים לעבוד. דבר שני, המעבדה שקטה, כי זה לא פנטיום 4 שמריש עולמות. דבר שלישי, לא צריך לקרר אותה ולבזבז חשמל, כי פנטיום 1 לא מוציא אוויר חם מאחורה, כמו שאנחנו התרגלנו לחשוב שזה מה שמחשב צריך לעשות. אז מסתבר שהם אהבו את הסרט, ושאיציק כהן צפה בסרט, ושהם מוכנים להמשיך לשמוע. אני יושב בוועדה, וכל אחד מציג מה הוא רוצה מהוועדה. היו שם 3 קבוצות. היו את נציגי המנגנון. זה מזכיר קצת, פחות או יותר, את כן אדוני ראש הממשלה. אני חייב לציין, הם אנשים מאוד מתוחכמים, אנשים מאוד חכמים, הם אנשים שמאוד רוצים לטובת המדינה, והם אנשים שמוכנים לשמוע רעיונות חדשים, כי בניגוד למה שאנחנו היינו רוצים שנוח לנו לחשוב, הם לא בכיס של מייקרוסופט, הם לא בכיס של אף אחד. הם מעוניינים לקדם את מדינת ישראל, והם נורא שמחים שזה יהיה רשום על שמם. עוד מגזר אחד שהיה שם זה האקדמיה, של אנשים שבדומה לנו גם מאוד אוהבים לשמוע את עצמם, ולהשמיע המון המון רעיונות, ובסוף לא כל כך מבינים מה הם רוצים, אבל בסדר, נשמע סבבה, ומפיקים המון המון מסמכים, וזה דבר נהדר. ויש את המגזר השלישי, שזה העמותות, ויש הרבה מאוד עמותות בארץ ששמו להם למטרה לצמצם את הפער הדיגיטלי. הם עושות את זה על ידי כך שהם לוקחות כל מיני מערכות וינדוס ושמות אותם בכל מיני מקומות, וזה לא נשמע הכי יעיל, אבל הם ראו בוועדה הזדמנות לקחת את הפרויקטים שלהם ולקבל עבורם תקציב הרבה יותר גדול. כי לאט לאט התחיל להסתבר שהתקציב שאמור להיות בנושא צמצום הפער הדיגיטלי עומד על סדר גודל של בין 500 ל-700 מיליון שקל. וזה תקציב שאני חושב שאחוז קטן ממנו לתחום התוכנה החופשית יכול להיות גם כן בהחלט דבר טוב במיוחד. מה היו תפקידי הוועדה? היו להם המון המון הגדרות, כי הם היו גם אנשי אקדמיה, אז היו המון המון הגדרות, אבל מה שבין השאר זה לקבל המלצות על האופן שבו ניתן לצמצם את הפער הדיגיטלי ולהציע הצעות מעשיות על מנת להבטיח את השגת התוצאות. זאת אומרת שהוועדה הזאת, כיוון שהיא הוקמה על ידי ראש הממשלה, היא תגיש את המסקנות שלה על ראש הממשלה והיו שם מסקנות אופרטיביות. מסקנות אופרטיביות זה דבר טוב, כי בניגוד לכל מיני ועדות ששמענו עליהן שהתמוססו להן פה ושם ולא יצאנו יותר מדי, זאת ועדה שלא אמורה להרגיז יותר מדי אף אחד. זאת מעין ועדה מקצועית שאמורה לתת דרכים למשהו שכולנו רוצים. כולנו רוצים שהפער הדיגיטלי יצומצם. מה שאני הצלחתי, מה שאני התחלתי להסיק מסקנה כשהגעתי לשם זה שכשאתם מחליטים לתרום, אז צריך לתרום קודם כל בדברים שאתם מבינים בהם. ובסביבה הקרובה. וגם אם מדובר על לקחת מחשבים ולפרק אותם, אולי לא לכבודם של כל מיני אנשים, זה דבר נחמד מאוד שאפשר להפיק ממנו הרבה כיף. ואם יש לך מצלמה ביד ואתה רוצה לערוך וידאו, זה גם דבר טוב.
לגבי הסרט הזה, אני חייב לציין שהסרט הראשון שאני הפקתי היה בין רבע שעה, והיה משעמם בצורה מוצאת מן הכלל. ולמזלי, חבר שלי בשם אירן ורד, שהוא אקטיביסט, הגיע, הסתכל על הסרט, אמר שמע, זה משעמם להפליא, וערך אותו לשש דקות של הרבה יותר סבירות. טוב, אני שמח ומרוצה מהפגישה הראשונה, מנסה להבין בדיוק מה קורה ומה אפשר לעשות באמת לקדם את האינטרסים של הקהילה. ואני מתחיל לקבל חומרים מאיציק כהן בכמויות. 30-40 מגה של מסמכים בשבוע. החלטתי שכיוון שהמסמכים האלה מגיעים אליי, מן הראוי להתחיל להפיץ אותם כמה שיותר. הודעתי בוואטסאפ ובליד מגזין, אני חושב, שמי שרוצה עוד, אולי ברשימת הקפוצה של המקור, מי שרוצה לקבל מסמכים של איציק כהן, שיבקש ויקבל. למה לדעתי זה חשוב? כי אם אנחנו רוצים לשכנע את הצד השני, אנחנו צריכים להבין את הצד השני. ואנחנו יכולים להבין את הצד השני, ואנחנו רואים מה הוא עושה. ואיציק כהן מעביר המון המון מסמכים, ומאחר שקראתי את הדברים שהוא הפיק, למדתי מה הוא, איך הוא חושב, מה הוא רוצה לשמוע, מה הוא אוהב, מה חשוב לו. והתאמתי את הדברים שכתבתי על המטרות. זאת אומרת, הוא אמר, אני רוצה לצמצם פה ופה ופה ופה, ואני כתבתי שאפשר לצמצם פה ופה ופה באמצעות תוכנה חופשית. נכון. טוב, כמה ימים לפניהם מאוד, יש להם נטייה להנחית. יום, 3-4 ימים לפני הפגישה, אומרים, יש פגישה, ויומיים לפני מתקשרים אליי ואומרים, שמע, המצגת שאתה, אני אמרתי שאני אשמח להציג את הפתרונות של התוכנה החופשית, והתקשרו אליי ואמרו, שמע, המצגת שאתה מציג, אתה צריך גם מקרן? אמרתי, וואלה, כן, תביאו מקרן, אבל אני לא ידעתי שיש לי מצגת. בסדר, מה אתה מציג להציג את הפתרון? לא היית מצג. ואז, והוא בליל מגזין, ליאור קפלן, מפרסם את המצגת שלו על פרויקט אקסטרמדורה. אמרתי, זה יופי, זה מה שאנחנו צריכים. כתבתי מייל לליאור קפלן, אתם בטח מכירים אותו, אבל הוא מפתח, דביאן, המפתחים המוצלחים של מדינת ישראל. ליאור קפלן שמח כמובן להביא את המצגת שלו, ועבדנו עליה קצת, והוצאנו איזושהי מצגת, והגענו לשם. ומה שנפל פה האסימון זה שבאמת מוצא העוצמה של הקהילה. אנחנו קהילה, יש פה אנשים שפעילים בהמון המון תחומים. אם אנחנו יודעים לתקשר אחד עם השני, אנחנו יכולים לעבוד הרבה פחות קשה. כי אנשים כל הזמן עובדים בכל מיני כיוונים, אפשר לקחת את העבודות שלהם ולעשות בהם שימוש. וליאור קפלן מגיע לוועדה, ויושבים שם מנמ"רית משרד החינוך, שהיא אחראית על הרפש של משרד החינוך, בין השאר על ההסכם, ה-School Agreement, שנוטים לחשוב שהוא ידוע לשמצה, כי זה לא, לא זו התמונה. יושבים שם איציק כהן, יושבים כל מיני אנשים שמחליטים ועושים פעולות, והם מדברים ומדברים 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 ומדברים, ופתאום ליאור קפלן שם לב שנגמר הזמן. אז הוא אומר לאיציק כהן ולחברים, חבר'ה, צריך להזדרז כדי שאני אוכל להעביר את המצגת שלי. ואכן הם מזדרזים, ומשרד החינוך נדחה לסוף, ואנחנו, ליאור למעשה, מעביר את המצגת שלו, ובאמצע איציק מתחיל להתקיל אותו עם מספרים. ואנחנו עומדים בזה יפה, והמספרים מוכיחים שאכן הפתרון שלנו הרבה הרבה יותר יעיל מכל פתרון אחר שמוצע על ידי מייקרוסופט. עכשיו, מה שראיתי למעשה והתחלתי להבין זה שיש בעיות מסוימות ביחס של הקהילה לפעולות. זאת אומרת, יכול בן אדם לבוא ולגלות איזשהו אתר לא תומך בפיירפוקס משום מה, ואז הוא כותב מסמך למנהל האתר, שמע, אתם לא תומכים בפיירפוקס, אתם לא בסדר, ואז מנהל האתר אומר, שמע, אנחנו משקיעים כספים עוד 150 שנה אולי נעשה את זה. הדרך הנכונה להתמודד עם דברים כאלה היא אחרת. אנחנו צריכים לגשת אל האנשים שמקבלים את ההחלטות. עכשיו, החומרים שקיבלנו מהוועדה מדברים בפורש על זה שעמידה בתקן ה-W3C היא מבטיחה נגישות לאנשים עם מוגבלויות. ולכן כשכותבים, צריך להכיר למעשה את...
בעיקרון, כיום משרד, מה שעלה בין הפגישות שם, זה שיצא הוראה של משרד האוצר שכל האתרים, לפחות של הממשלה, צריכים לתמוך ב-W3C כדי לאפשר תמיכה לאנשים עם מוגבלויות, שאנשים עם בעיות יוכלו לגלוש באינטרנט. לכן, כשכותבים צריך להכיר את קהל היעד, צריך לדעת שאם אתם כותבים לאתר ממשלתי, אתם לפעמים שכותבים לכתוב לו, א', שאתם נציגי קהילת הקוד הפתוח, כי כל מי שמשתמש בקוד פתוח הוא נציג הקהילה. ודבר שני, שהם לא בסדר, כיוון שהבוס שלהם, איציק כהן, החליט החלטה מסוימת והם לא עומדים בה. ואם אתם לא מקבלים תשובה, יש לו מכשיר כזה שנקרא טלפון, אפשר להרים טלפון משם ולהתחיל לקטר להם, ולהגיע אליהם, ולשנות אצלם דברים משום שמאוד קל להם להתעלם כשכותבים מייל והמייל נשכח, אבל יותר קשה כשמגיעים ומציגים להם את הדברים. כשאנחנו מציגים להם את הדברים, אז הם מבינים שבעצם הם צריכים מאוד להקשיב לנו ולעשות את המקורות שאנחנו מגיעים. עוד משהו ששמתי לב זה שמאוד קל להניח שהחבר'ה שם בצד השני הם א' לא הכי חכמים בעולם, כי אנחנו פקידי ממשלה ואנחנו שומעים מה הפוליטיקאים אומרים עליהם. ודבר שני שאפשר קצת לקנטר אותם. מניסיון זה לא עובד וזה גם לא רצוי. אני אתן לכם דוגמה לגבי ה-School Agreement. מסתבר שאחת הבעיות העיקריות של משרד החינוך זאת היכולת שלו להטמיע שינויים בתוך המערכת עצמה. והם מאוד מרוצים מה-School Agreement. כ-50% מבתי הספר אכן עושים שימוש ב-School Agreement ואכן שדרגו את המחשבים שלהם ל-XP. עכשיו זה אומר שהרשויות המקומיות מימנו את זה. וזה אומר שזה לא הכי תורם לצמצום הפער הדיגיטלי, כי הרשויות העשירות כמו רעננה, כפר סבא ותל אביב יכולות לאפשר לעשות, אבל מי שאין להם לא יכולים לצמצם את הפער הדיגיטלי. אבל מבחינת משרד החינוך זאת הצלחה, כי יחסית לעותק XP שמותקן, הם שילמו מעט מאוד, והמערכת דורשת מהם יותר. המערכת דורשת מהם, למשל, הם תביאו לנו רשיונות גם לויסטה. הם הרבה הרבה. טוב, הגענו לפגישה השלישית. שתי הפגישות, הפגישה הראשונה למעשה נועדה לראות אילו הצעות יש בשוק. הפגישה השנייה נועדה לראות אילו פתרונות יש כדי להנגיש את המחשבים פיזית לאנשים. והפגישה השלישית היא סביב נושא שנקרא אוריינות דיגיטלית. אוריינות דיגיטלית זו היכולת של אנשים לעשות שימוש במחשבים שהם כבר קיבלו. ולמזלנו, יש לנו מי שגם סוגר את הנושא הזה, וזאת יעל תלמור שיושבת שם, עם מרכז התמיכה שלה. שמרכז התמיכה הוא למעשה מערכת שפותחה בארץ שמאפשרת לפתח חומרי לימוד על ידי מורים ותלמידים גם יחד. זאת אומרת שבמקום המודל הקלאסי שבו בא המורה שהוא הבן אדם שיודע ומעביר את התלמידים המורים ומצוא מוקטר שהוא מכתיב להם ומחייב אותם לסכם סיכונים, המודל משתנה. אנחנו מגיעים נשמע קצת אחרת. עכשיו שומעים, וואו, וואלה, עד עכשיו סתם דיברת לעצמי. עכשיו פתאום יש לך בקלטת, אז... לא, אני לא אשמע אותך, אין סיכוי. איזה הייתי על זה? וואלה, אני אחרי תכף להעביר באוכל. אז... נשמע את עצמך. טוב, אז האוריינות הדיגיטלית, הצבנו את הפתרון שלנו לפני החבר'ה, והם נורא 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 התעניינו, כי זה בדיוק מה שהם מחפשים. בניגוד למייקרוסופט שלא מציעה פתרון לניהול מערכת מידע, אז הקוד הפתוח כן מאפשר מערכות כאלה. טוב, אני יושב להנאתי, אמרו לי, טוב, אתה תיסע למרכז להבה בצפת, על מנת ללמוד את הנושא של להבה, ולהציג ללהבה את הפתרונות שהקוד הפתוח יכול להציג. מה זה להבה? אני שמעתי אף אחד שואל, אתם בטח יודעים. אני, אם מישהו לא יודע, אז אני אגיד בכל מקרה. זה פרויקט שנועד לצמצום הפער הדיגיטלי, שהוקם על ידי משרד האוצר, יש לו 17 מרכזים ברחבי הארץ, והתקציב שלהם פר מרכז הוא משהו כמו מיליון שקל רק למשכורות. הפרויקטים עצמם הם מדהימים. אנחנו היינו בצפת, הגענו שם שי שריד ויעל, וזה מגניב לראות את האנשים, כי אנשים מגיעים וטוב להם, והם רוצים לעבוד על המחשבים, ואתם מרגישים את התשוקה שלהם למכונות. אנשים רוצים לגלוש באינטרנט, אנשים רוצים
לעשות את כל הדברים שמחשב מסוגל לעשות, זה פרויקט נהדר. נסענו, ותוך שעתיים אחרי שגמרנו את הביקור, אני מקבל הנחתה טוב, ואנחנו רוצים שתכתוב לנו מסמך על היתרונות הגלומים בקוד פתוח לפרויקט להב"ה ולמדינת ישראל. שזה... כולנו יודעים שיש יתרונות לקוד פתוח למדינת ישראל, וצריך לחשוב ולראות מהם ולכתוב אותם. ואכן כתבתי אותם, והעברנו להם, והמסמך הזה נגיש בלינק מגזין וגם בוואטסאפ יש קישור לנושא הזה. השלב הבא היה להגיע לירושלים, שוב פעם, והפעם רק להיפגש עם שרון בן חיים, שהוא המנהל המקצועי של פרויקט להב"ה, ולנסות לשכנע אותו שהאינטרסים שלי בנושא הזה הם תיאורטיים. זאת אומרת שאני לא ארוויח מזה כסף בצורה ישירה. ובנוסף לזה, גם להציג לו את הפתרונות שיש. המצב כיום עומד בדבר כזה שהוא אהב את הגימפ. העברנו לו גם את הקישור למודל ולדלת ששי שריד מפתח, כמובן למרכז התמיכה. אנחנו מבססים על מערכת שווה. סליחה, מערכת שווה. מהארגונת. ואין מראה בזה התעניינות. זאת אומרת, חסר להם מערכת לניהול תוכן, הם חושבים לעשות בזה שימוש. ובאופן אופיס הם גילו התנגדות. והסיבה היא שלדבריהם, כשמלמדים בן אדם אופן אופיס, די דופקים אותו. כי הוא מגיע אחרי זה למשרד והוא לא יכול לעבוד. הטענה שלי הייתה שכשהם ילמדו אותו אופיס 2003, הם גם דופקים אותו כי 2007 הממשק הוא אחר. אז הם קצת מכניסים את עצמם לבעיה, לעומת זאת אם ילמדו אותו אופן אופיס, הוא הממשק מאוד דומה ל-2003, ולכן בעצם התלמיד ירוויח. אני רוצה לסיים בכמה דברים קטנים. קודם כל זה נורא נחמד להיות אקטיביסט קוד פתוח. כי... המוצר זה המוצר הכי נפלא שיש, הוא חינם. אתה צריך לבוא ולשכנע בן אדם לרכוש הרבה יותר בזול את מה שהוא רוכש כיום. וזה הולך טוב, בעיקר כשאתה משתמש בתוכנה ואתה מאמין בה. למרות שהמחיר הוא לא היתרון. אנחנו לא, כשאני בא לפתח ולתת לאנשים את ה... לשכנע אנשים לעשות שימוש בתוכנה חופשית, אני לא מנסה לשכנע אותם שתוכנה חופשית היא זולה. כי עלויות ההטמעה והעלויות הראשוניות יכולות להיות יותר גבוהות מאשר רכישה של רישיונות. היתרונות של תוכנה חופשית הם אחרים, ואנחנו רובנו יודעים אותם, ובכל מקרה הם רשומים במסמכים שהפקנו. עוד משהו שלמעשה הסיבה שצריך להגיע למשרד האוצר זה רוחניים היו אומרים קרמה טובה, צירוף מקרים טהור. כי... אני פשוט החלטתי שיום בחודש אני משקיע בלהתקין למישהו אובונטו. ולאט לאט זה התגלגל למקומות שאני לא צפיתי אותם. ואני חושב שיום בחודש זה לא הרבה בשביל פעילות חברתית. אני חושב גם שהיו לי, אני יודע, שהיו לי המון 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 כישלונות. התחלתי הרבה מאוד דברים ולא עבד, וזה כבר 3 שנים שאני משחק במשחקים האלה. בסך הכל זה משחק, לא אסור להתייחס לזה יותר מדי ברצינות, כי אם מתייחסים לזה יותר מדי ברצינות, אז נמתחים, וקצת קשה לבוא לסגן החשב הכללי ולהתחיל להסתחבק איתו, שאתה מתייחס לכל הסיטואציה בתור סיטואציה שהיא בעלת חשיבות מכרעת. הייתי רוצה גם לייעץ מה אפשר להמשיך לעשות הלאה, כי כרגע שיש את המסמכים האלה ומדובר על יחסית פרק זמן קצר, כי עוד שנה הם יהיו הרבה פחות רלוונטיים. אפשר לפנות למעשה לכל מי שנמצא בקהילה הקרובה שלכם, הפיזית, אם מדובר על ראשי ערים, או על מנהלי מחלקות חינוך בעירייה, או מנהלי בית ספר, ולמעשה לכל בן אדם שאתם באים איתו במגע, יש לו איזושהי יכולת לבצע פעולות שנוגעות במחשוב, אז לבוא ולהראות לו את החומרים ולעבוד איתו ולשמוע מה הוא רוצה ולנסות לשכנע אותו, ולו אם הצלחתם להכניס תוכנה אחת חופשייה ולפתח את הנושא הזה, יש בזה הישג. הייתי רוצה לציין עוד משהו. כשאני התחלתי את העבודה הזאת הייתי עצמאי, וכיום אני עובד בחברת C-Swiz, מנהל תחום ה-IT. החברה שלנו עוסקת בהטמעה של מערכות בטוחות.
וכחברה שעוסקת בהטמעה של מערכות פתוחות, אנחנו מכירים בזה למעשה שאנחנו עושים את הכסף שלנו בזכות עבודה של אנשים אחרים. ולכן גם אנחנו בעצמנו באים לקראת הקהילה ותורמים. כי אם בהתחלה עשיתי את זה על חשבוני בעצמי, אז לפחות 50% מהזמן עשיתי את זה על חשבון חברת סיסוויז, ומאוד מאוד שמחתי לשתף פעולה. אז כשאתם עובדים בחברה שעוסקת בנושא של קוד פתוח, אני לא חושב שזאת תהיה חוצפה מוגזמת לקבל מהם גם כן שיתוף פעולה. זהו, יש לנו שאלות? כן. מספר שאלות. השאלה הראשונה היא, שאומרת שראש הממשלה מנהל פה בוועדה הזאת, מתי היא אמורה להגיש מסקנות? הוועדות, המסקנות החלקיות הוגשו לפני חודש. עדיין לא העברתי קישור. במסקנות החלקיות, בניגוד למסקנות הסופיות, אין עדיין התייחסות לקוד פתוח לצערי. כשדיברתי עם האנשים, אמרו לי שבשורה הסופית התוצאה תהיה אחרת. אני מאוד מאוד מקווה, אני לא הייתי רוצה לפתוח פה ולהתחיל להתאדר. הם קבעו טכנולוגיה, או שכמו הוועדות אחרות זה יימשך 10 שנים? תראה, יש להם, הוועדה מורכבת ממספר תחומים. בין השאר יש 5 תת-ועדות. אחת מתת הוועדות האלה, המטרה שלה היא לגייס את הכספים, והמטרה היא לנצל את יובל, את שנת ה-60. למדינת ישראל על מנת להדפיק אגרות חוב של הבונד שיאפשרו גם להתניע את הנושא מבחינה כלכלית. מי שאחראי על הנושא הזה זה ניר מרקט, עסקן ירושלמי וגם מנכ"לית שערה של משרד של בנק לאומי, גליה מאור, והם אמורים להנפיק אגרות חוב של הבונד. ובמידה שכן, אז גם יהיה ממון כיצד להפניע את הדברים קדימה. מדובר בגדול על תוכנית חומש, ואף אחד לא דיבר ממש על מספרים, אבל להערכתי מדובר על 600-700 מיליון שקל. זה למעשה, בסדר. זה הפרויקט שאני מתחיל עכשיו. לא, אם הוא עושה את העבודה, בסדר. אני אשמח, תשמע, אני חושב שאם יש, אם תוכל לכתוב באחד מהאתרים, וואטסאפ או דין מגזין, איזשהו התייחסות לנושא הזה בזווית המקצועית, אני אעביר לינק לאיציק כהן. מדובר למעשה על כך שאם אני מבין נכון, במסגרת הסכמי הייצוא של מדינת ישראל מול ארצות הברית, יש טכנולוגיות מסוימות שאסור לנו להעביר הלאה. לא, אסור לנו להשתמש. אסור לנו להשתמש? יש תוכנות, אתה לא יכול לקנות. יש להם מקבילות ברמה כזאת מסוימת בעולם, שאפשר לפתח ולעשות את המעלה, שניתן לעבוד. יש מפחידים פרויקטים, אבל עכשיו המגבלות האמריקאיות, בסיסות מסחריות, שכל שנה, אי אפשר להגביל אותם, כן? זה המשלם. זאת אומרת, מה שמדובר זה על שימוש בפרויקטים טכנולוגיים ברמה גבוהה בתוכנות קוד פתוח על מנת לפתוח שווקים חדשים. לא לפתוח, כדי לייצר מוצרים דבר. אוקיי, נהדר. כן. שאלת מיקרו, יש לי שעה פנויה, יש משהו מצביע שקראתי אותו בוויינט או אתר שלא לי כראוי, מה הדבר היעיל ביותר שאני יכול לעשות על מנת לקדם את הנושא? לכתוב מייל ישירות לבן אדם שכתב את זה, לבצע מעקב אחרי זה ולוודא שהוא קיבל את זה ושאחרי זה הוא גם שומע לך ושהוא מבין על מה משנה. למעשה, כשאתה יוצר איזושהי פעולה, שהיא פעולה מול בן אדם שאתה לא מכיר, אתה חייב ליזום אותה, לבצע מעקב אחריה ולוודא שהיא מתקדמת. האנשים הם פתוחים ברמות, הם פתוחים ברמה די נמוכה לאימיילים, לפחות בוויינט מהניסיון שלי, שאני כתבתי לשוקי גליל, לא קיבלתי שום דבר, תור תגובה. אתה עומד מול כתב וויינט. הלאה. אתה לא סגרת את זה, זהו. הייתי צריך לשאול בווינדוס. מה? אובר אופיס, אוקיי. אני משער שאם תראה, קודם כל יש פה את הכתבים, אפשר להרים להם. בית המצב גם מאוד השתנה, זאת אומרת, פעם, לפני שנה כמעט לא הייתה מודעות, כיום אי אפשר להתעלם ממה שקורה בתחום הקוד הפתוח, זאת אומרת, זה כדור של הגנה שמתגלגל במורד, אי אפשר לעצור אותו, והעיתונות כבר, עיתונאים אלף, בעיניי הם לא טיפשים והם לא שקרנים והם אנשים טובים. ברגע שהם מראים להם את האור, אז הם הולכים אחריו.
לסיים, אבל זאת נקודה מאוד מאוד חשובה שרציתי להעיר. מה שחסר לנו למעשה זה מקום שבו נוכל לשתף פעולה, כי אתם מעלים את הנושאים האלה ואני טיפלתי בנושאים מסוימים, אני בטוח שיש פה הרבה מאוד אנשים שמטפלים בהרבה מאוד נושאים אחרים, ויש צורך להקים, אבל זה גם הנושא שרציתי להעיר, יש תמיד את המישהו, אתם מכירים את מישהו? בגולני שמגיעים וצריך למצוא מישהו שישמור, אז יש אחד הצעירים שקוראים לו מישהו, והוא אקראי. כל פעם שאחד החניך שמורות עובר לידו, הוא אומר, מישהו הולך לשמור, אז מישהו הולך לשמור. אז כל פעם שמציעים איזושהי הצעה, אז אומרים, שמישהו יעשה את זה, שמישהו יקים אתר. מישהו ישתחרר מגולני וכבר לא יודע להקים אתרים. אז פעם באה שאנשים מציעים שמישהו יעשה משהו, שיעשו את זה בעצמם, כי זה לא עובד ככה. אתה לא יכול, אי אפשר להקים פרויקט כדי כך שאומרים שמישהו יעשה, לא משנה, כמה פרויקט מגניב בעיניכם, אם אתם לא מוכנים לעמוד מאחורה ולעשות אותו, אף אחד אחר לא יעשה אותו. תסתער לי, אדוני היושב-ראש. נוסיף רק שתי הערות קצרות. דבר ראשון, הקצב שבו הממשלה עובדת הוא לפעמים איתי עד כדי תסכול. בתת ועדה של ועדת המדע, תילה, אתה זוכר מתי זה היה? 2003. 2003 בערך, יצא מסמך, הוועדה אמרה, טוב, בואו ננסה להגיע לקונצנזוס. עכשיו, יצא מסמך, תגידו לי אתם אם אתם חושבים שזה קונצנזוס, מי שהיה חתום עליו זה גלעד בן יוסף מטעם המקור, דורון שקמונה מטעם איגוד האינטרנט, ואריס סקופ מטעם מייקרוסופט. והמסמך אמר, אנחנו בעד לחייב את הממשלה להשתמש בתקנים פתוחים לצורך תקשורת עם הציבור ותקשורת בינה לבין עצמה. מה שקצר מסמך ב-2004, תרופת לכל משרדי הממשלה. כן, והמסמך הזה יצא, וכאילו, והוועדה פשוט מאז עוד לא התכנסה. ההזמנות מדוע. כדי לעשות משהו עם הקונצנזוס הזה שנוצר. יש קונצנזוס. אז זה הקצב שהממשלה עובדת. לגבי איפה, אם יש מקום שאתם רוצים לדון, נכון להיום, ויש לינקים מהאתר של המקור, יש רשימה שנקראת discussions של המקור, רשימת תפוצה בדואר. אנחנו מאוד מקווים שבקרוב יהיה גם פורום או במקביל או מסונכן, אנחנו לא סגורים על הפרטים, לדיון לאנשים שהתקשורת באימייל היא פחות טבעית להם, כאשר המטרה היא בפירוש לעשות את המקום שבו אפשר לדבר על הדברים ואיך עושים. מה שזה לא יפתור, זאת הבעיה של מי שהוא צריך לעשות. זאת אומרת, אין מה לעשות, המשאב הכי יקר והכי חסר, הוא משאב של כוח אדם מתנדב. בנימה אופטימית זו, אנחנו יוצאים להפסקה של 20 דקות. אחרי ההפסקה, חבר'ה, שנייה אחת. אחרי ההפסקה ידבר פה צבי דביר על, עם המחשב הקטנצ'יק שנראה כמו צעצוע שאמור היה לעלות $100 ואכן עולה $100 פלוס צ'יינג', זאת אומרת 170. רק רציתי לציין שני דברים. דבר ראשון, יש דוכן החלפת ספרים בחוץ. לא כולם הביאו ספרים, בבקשה, השולחן כמעט מתמוטט.
גם אם לא הבאתם ספרים, תעברו עליה, תראו אם יש משהו שמעניין, קחו, כי אחרת אנחנו נאלץ לקחת הביתה, וחבל. דבר שני, ליאור קפלן, ששמו עלה בערך 17-20 פעם היום. חשבתי שקוראים לו מישהו. כן, נכון. אז מישהו, ירים את ידו בבקשה מישהו. מצלם אנשים, כן, חוץ מכן, שפתח דבי עם כל הכבוד, אני חושב ש... הערכה לכל מי שעבר את הוויאדו לרוזה שלי, בפתח דגל. הוא מצלם אנשים בפוזות מגוחכות כדי לפרסם אחר כך בזה, ונותן בתמורה את הכפתורים הנחמדים האלו. אז לכו תמצאו אותו. אוכל בחוץ, שתייה, עוד 20...